בפסוקים שעסקנו על הנושא של ממוכן. ממוכן שיועץ למלך. והיום הממוכן לפני המלך והשרים. לא על המלך לבדו אבטה ושתי המלכה, כי על כל העמים ועל כל השרים. טוב, מי זה ממוכן? בשיעור הקודם דיברנו על ממוכן, והיום עוד דעה אחת בחזל, מי זה היה ממוכן? ממוכן, אומר המדרש, זהו דניאל. דניאל. ולמה נקרא שמו ממוכן? מוכן בלשון ממוכן? מוכן. מוכן לניסים. מוכן או מזומן לניסים. אז זה האיש, ממוכן. אומר המדרש, שבעה צרי פרס ומדי. מי הם היו השערים האלה? אמר להם, מה אתם אומרים שעשה במלכה ושתי? מכולם לא השיב אלא ממוכן, והוא היה האחרון שבהם והשיב תחילה. ולמה נקרא שמו ממוכן? אלא כשגלה שבט יהודה לבבל, גלו חנניה, מישאל ועזריה עמהם, ונעשו אותן הניסים על ידיהם. יש כמה ילדים ממשפחת המלך, המלך היהודי, משבט יהודה, שהבבלים גידלו אותם אצלם, הם רצו שיהיו אנשים מוכשרים שיעזרו להם בניהול של הממלכה. זה היה חנניה, מישאל ועזריה, וגם כן דניאל. ועל ידי דניאל נעשה שתיהרג ושתי המלכה. לכך נקרא שמו ממוכן, מוכן לניסים. אמר, לא על המלך לבדו אבטה ושתי המלכה. אמר רבי יצחק, אמר לו, אין אדם יכול לדבר בתוך ביתו דבר בכל העולם. עכשיו, אחרי מה שבשתי עשתה, אף אדם לא יכול לפתוח את הפה בבית שלו. אם אדם יאמר לאשתו, עשי את הדבר הזה, היא אומרת לו, ושתי המלכה לא שמע למלך אחשוורוש, ואני אשמע לך. והמלך אשתו לא שומעת לו, אז אתה לא מלך, ודאי שאני לא צריכה לשמוע לך. והן מבזות בעליהן, שנאמר, כי יצא דבר המלכה על כל הנשים להבזות בעליהן ביניהם. ונתן לו עצה והרגה ושלח וכתב לכל הארצות ולכל המדינות. ככה אומר המדרש. אז זה גם מדרש בתי מדרשות וגם מדרש פנים אחרים, כל מיני סוגי מדרשים. בפרק דה רב לזר, רבי לזר בן אורקינוס, אז הוא כותב, כשיצא יין מליבו ביקש לו את ושתי המלכה ולא מצאה. אחרי שהוא התפקח מהיין, שהוא היה שיקור. הגידו לו השרים הגזרה שגזר עליה והתחיל בוכה על הגזרה שנגזרה עליה. רבי זכריה אומר, מגלגלים זכות על ידי זכאי. על ידי דניאל נתגלגלה מלכות אסתר. איך זה יצא שאסתר נהייתה המלכה? היו צריכים להרוג את ושתי קודם. מי זכה לזכות הזו? דניאל. שאמר למלך על יבכה עליה, שכל מה שעשית כדת וכשורה עשית, שכל המקיים את התורה, הקדוש ברוך הוא מקיים את מלכותו. אומר לו, תשמע, אתה עשית כדין תורה. שכך אמרה התורה, האיש ימשול שנאמר והוא ימשול בך. ושלח המלך בכל המדינות לעשות כדבריו, שנאמר להיות כל איש שורר בביתו ומדבר כלשון עמו. ועוד עצה אמר ממוכן, יבקשו למלך נערות בתולות טובות מראה. זה כבר יותר קשור לפרק ב', נגיע לזה בעזרת השם. אז דה דניאל, זו הדעה בחזל, מופיע בכמה וכמה מקומות בחזל, שממוכן זהו דניאל. איפה אנחנו פוגשים את דניאל? אז את דניאל אנחנו פוגשים אותו בתקופת מלכי בבל. בספר דניאל מופיע שם, אני אקרא את זה ככה בשטף, כי זה בארמית, ספר דניאל כתוב בארמית. אבל הרבה מילים קלות להבין, ואני גם אתרגם ככה, תרגום חופשי. בלשצר מלכה עבד לחמרה ולרברבנו, היא עלף ולקבל אלפה חמרה שתה. דניאל עשה, סליחה, בלשצר, המלך השלישי למלכי בבל, היה לנו את נבוכדנצר, אביל מרודח, המלך השלישי זה בלשצר, עשה משתה גדול. שתו שם הרבה הרבה יין, פה זה הפסוק שהוא שתה, שתו שם 1,000 חביות יין, וזה מה שבשתי אמרה לאחשוורוש, אמרת לו, אצל אבא שלי היו שותים הרבה והיו נשארים פיקחים, אתה שותה קצת כבר משתגע. בלשצר אמר, בתאם חמרה, כשהיינה ככה, כשהוא היה שטוי, להיתאה למנה דאבה וכספה דיאנפק נבוכדנצר רבועי מן היכלה די בירושלים. הוא ביקש, כשהוא שתה את היין, להוציא את כלי המקדש. איך הכלי המקדש היו? זה הכלי המקדש של נבוכדנצר, סבא שלו,
הביא בחורבן הבית. וישתון בהון, מלכה ורברבן אוהי, שגלתה ולחנתה, הם הוציאו את כלי המקדש והם השתמשו בהם, שתו בזה. ושבחו לאלוהי דאבה וכספה, נחשה, פרזלה, אה ואבנה, ועם היין שהם שותים בכלי המקדש, הם התחילו לפאר ולשבח את כל אלוהי הזהב, הכסף, הלחושת, הברזל, עץ, אבן. התחילו לשבח את העבודה זרה שלהם. בא שעתה נפקה אצבען דיאד אנש, יצאה יד, באותו זמן יצאה יד, וכתבן לקבל נברשתה על גירה דיקתל ליחלה, על כותל היחל, היד יצאה יד וכתבה. דמלכה ומלכה חזה, פס ידה דיקתל, המלך רואה איך שהיד הזו רושמת, פילי פלאות. עדן מלכה זיווהי שינוי ורעיוני ועלוני כתרי חרצי משטריין, הוא נבהל מאוד. כל הדעה שככה פתאום יד יוצאת מהשמיים, יוצאת מהתקרה וכותבת לו על הכותל, הוא השתגע מזה. והרכובתי דלת דן עקשן והרגליים שלו התחילו לרעוד. קרא מלכה בחי לעלה להשפיה כסדאה וגזריה, קרא מיד המלך להביא את כל היועצים החכמים הגאונים שיגידו לו מה זה הדבר הזה. אלין כל חכימי מלכה ולא כאלין כתבה למקרה. הם לא יודעים, לא הכירו את הכתב הזה, היה כתוב בכתב שהם לא מכירים. ופשרי להודעה למלכה ולהסביר מה כתוב, לא ידעו להסביר. מלכתה, המלכה, אשתו של בלשצר, לקבל מילי מלכה ורב רבנוי לבית משתיה עלה. תשומע את כל הבלגן, היא נכנסה לבית המשתיה, תשומע מה קורה שם, מה הבלגן? ענת מלכתה ואמרת, מלכה לעלמין חיי, אל יבעלוך היונח וזבחה להשתנו. הוא אומר לו, אל תיבעל, והפנים שלך תחזור הצבע, הכל בסדר. יש מי שיפתור את הבעיה, אתה לא יודע מה קורה פה, יש מי שיפתור את הבעיה. איתי גבר במלכותך דרוח אלוקין קדישין בי. יש אדם במלכות שלך שיש לו רוח הקודש. וביומי אבוך, בימי אבא שלך וסבא שלך, נהירו וסוכלתנו וחוכמה כחוכמת אלוקים השתכח, ומצאו שיש בו חוכמת אלוקים. ומלכה נבוכד נצר אבוך רב חרטומין השפין כסדאים. הוא שם אותו להיות הראש של כל החרטומים שלו, כל היועצים שלו. בלשצר, כאן דניאל התקרא ופשרי יחווה. אז מיד קרא לדניאל. ואמר לו, תסביר לי בבקשה, מה קורה פה? מה זה הדבר הזה? ועדיין דניאל הוא על קדם מלכה, כשהביאו את דניאל לפני המלך, ענה. ואמר לדניאל, אנטו דניאל דין בני גלותה די יהודי, הייתי מלכה אבי מן יהוד. אתה דניאל היהודי שהביאו אותך משוויית, מהשבי של גלות יהודה. ושמעית לך, שמעתי שדירוח אלוקין בך, ויש לך רוח, יש לך רוח הקודש. ונהירו וסוכלתנו, יש לך בהירות ושכל וחוכמה יתירה השתכחת בך, יש בך הרבה שכל. כהן, אין תיקול כתבה למקרה, אולי תוכל לקרוא מה כתוב כאן, ופשרי להודעתני ולהגיד לי גם מה כתוב כאן. אם תעשה את זה, הרגבנה תלבש, אני אלבישו לך בגדי מלכות, ואמניחה דידאבה על צווארך, ואתן לך כזה משהו של זהב על הצוואר, וטלתה במלכותה תשלט, ואני אתן לך שליש מהמלכות לשלוט, לעשות חסר גדול. בעדין ענה דניאל ואמר קדם מלכה, מתנתך לך לאביין, אמר לו תודה רבה על המתנות, אז המתנות תשמור לך, ונבזיביתך, זה הדורונות, לאחרנה, ותן את זה לאנשים אחרים, אני מבטר. ברם כתבה אקרא, אבל אני אקרא לך מה שכתוב כאן. הוא פשרה עוד יענה, ואני יודע לך גם מה פירוש מה שכתוב כאן. אנט מלכה אלקה, אילאה מלכותה ורבותה ויקרה ועדרה יהב לנבוכדנצר אבוך. בורא עולם נתן את המלכות לאבא שלך נבוכדנצר. ומין רבותה די יהב לכל עממיה ומיה ולשניה. ואחרי שהוא נתן לו את המלכות, כל העמים והאומות והלשונות אבו זעין ודחלים מנקדמוי. כולם פחדו ממנו פחד מוות. הווה צווה, הווה קטל, מה שהוא ציווה היו הורגים, ודי הווה צווה, הווה מחה, מי שהיה צווה היו מוחים אותו. ודי הווה צווה, הווה מרים, מישהו היה רוצה מרומם, ודי הווה צווה, הווה משפיל. מה שהוא רוצה הוא עשה. וכדי רם לבבי ורוחי, תקפת להזדה, הנחת מן קרסי מלכותה ויקרה עדי ומיני.
אבל כשסבא שלך נבוכדנצר, הוא עף על עצמו, התחיל להרגיש שהוא מלך העולם. אז בורא עולם לקח לו את המלכות ממנו, ודיברנו על זה בשיעורים הקודמים. ומין בני נשה תריד ולבבי עם חבייתה שביעו, ועם ערדיה מדורי, יזבא כתורי נתעמוני, הוא השתגע. ואז הוא היה כמו בהמה, היה אוכל עשב, היה שותה מי גשמים. ומטל שמיה גשמי הצטבא, דיידה שליט, דישליט אלקה אלאה במלכות הנשה. עד שנכנס לו לראש טוב טוב, כשהוא היה שם בשדות, היה משוגע, הסתובב, שמלך העולם זה בורא עולם ולא הוא. ולמין די יצבא יעקם עליו, ומי שבורא עולם רוצה, הוא שם אותו למלך. אבל המלכות היא לא של אותו אדם, המלכות היא של בורא עולם. ואנט ברי בלשצר, אתה הבן שלו בלשצר, לא השפלת לבבך כל כבל דיכול, דיכול דנה ידעת. אתה ידעת את כל הסיפור הזה, אבל אתה לא השפלת את עצמך. ועל מראה שמיה התרוממת. ואתה גם כן, שמת את עצמך כמו איזה מלך העולם. ולמניה דיביתה איתי וקדמך, וציבית להביא את כלי המקדש של בורא עולם לפניך. ואנט ורב רבנך, שגלתך ולחנתך, חמרה שתיין בעון, שתיתם בזה יין, בכלים של בית המקדש. ולאלוהי כספה ודאבה, נחשה, פרזלה, אהב ואבנה. ולאלוהי כסף וזהב, נחושת, ברזל, עץ ואבן. דילו חזין ולא שמין, שהם לא רואים ולא שומעים ולא ידעים. שבחת, אותם אתה משבח. ולאלקדי נשמתך בידי, ולאלוקים שהנשמה שלך בידיים שלו, וכל אורחותך, לא אדרת, לא כיבדת את בורא עולם. בעדן מין קדומוי שליח פסה דידה וכתבה דנה רישים. שלח ברגע זה, שלח בורא עולם יד מן השמיים שתכתוב לך. ודנה כתבה די רשים, הנה, משהו רשם לך פה על הקיר. ודנה כתבה די רשים, וזה מה שכתוב. מנה מנה תקל ופרסין. דנה פשרי. קודם כל אמר לו הכתב. הכתב זה כתב אשורית, אז אני יודע לקרוא אותו. אז כתוב, מנה מנה תקל ופרסין. מה הפירוש? דנה פשר מילתה. זה פירוש המילים. מנה מנה. אלקה מלכותה והשלמה, אלוקים מנה, ספר, את ימי המלכות שלך והם הושלמו, נגמרו, זהו, אין יותר. תקל תקלקה, תקלתה במוזניה, הוא שקל, שקל את הזכויות שלך במוזניים, והשתקחת חסיר, נגמר לך הזכויות, אין, נגמר. הוכרע לקו חובה. אז מנה מנה, תקל ופרסין, מה זה פרסין? פרס פריסת מלכותך, חתכו לך את המלכות. ויהיבת למדי ופרס, וניתנה למדי ופרס. המשתה, אותו המשתה המדובר פה, זה משתה שהמלך הבבלי עשה על הניצחון על מדי ופרס. חגג, אמר לו, טעות, גמרת היום בלילה. בעדין באותו זמן אמר בלשצר, והלבישו לדניאל הרגבנה, והמניחה דידה ועל צווארי. בלשצר קיבל את זה. אמר, תלביש אותו בגדים יפים, כמו שאמרתי. פירש מה שכתוב, מגיע לו. בגדים יפים, זהב. ואחריזו על אלוהי דלהבה שליט תלתה במלכותה, ותחריזו עליו שהוא יהיה שליט בשליש מלכות שלי. בבלליה כתיל בלשצר מלכה כסדה. באותו הלילה מת, נפחצו החומות, ונכנסו הפרסים והמדים, באותו הלילה בלשצר באמת מת. שימו לב, דניאל הוא זה שמבשר על המוות של בלשצר, על מה? שהוא הוציא את כלי המקדש. הוא הוציא את כלי המקדש. ואחרי 6 או 7 שנים, מוצאים את הכלים עוד הפעם. ומי מוציא את הכלים? זה אחשוורוש. הוא ובשתי המלכה. ובאותו משתה, שמוצאים את הכלים בים שנייה, אותו דניאל חוזר, ואומר, מישהו פה יגמור הלילה הזה בגלל הוצאת כלי המקדש. ומי מתה? מתה ושתי. ובשתי, כמו שאמרנו, זה או אחות של בלשצר, או הבת של בלשצר. שתי דעות, מה היא הייתה? או אחותו, או הבת שלו. וכדאי ביזיון וקצף. אומר המדרש, אמר רבי חנינה, כדאי הוא הביזיון שביזה אביה את כלי המקדש, לקיצפון שקצף עליה והרגה. יש קשר בין איך שאבא שלה מת, לבין איך שהיא מתה. שני מתו באותו הקשר, כלי המקדש. אם אתם זוכרים, הבאנו כמה דעות מזה הוא שבעת שרי פרס ומדי. רב אמר,
השבעת השרים האלה זה שרים של פרס ומדי. במלכות אחשוורוש הרצו מדבר. שמואל אמר, זה היו שרים עוד מתקופת בלשצר. הם היו חכמים גדולים בתקופת בלשצר, אז המלכות הפרסית לקחה את אותם שבעת שרים, והעבירו אותם מלכות שהם ייעצו למלך החדש, הפרסי. לפי הדעה הזאת בחזל, עכשיו אנחנו יודעים, אם באמת זה דניאל, זה ממוכן, אז זה מאוד מסתדר עם שיטת שמואל, ששמואל אומר, זה היו עוד השרים של בלשצר. אז זה אותו דניאל, דניאל משם ודניאל פה. שואל המדרש, כיצד היו כל אותן השנים? הכוונה היא, במה הם זכו אותם שרים להאריך ימים כל כך, וגם כן לשרוד מלכות ועוד מלכות ועוד מלכות. אתם יודעים, היום כל ממשלה שמתמנה, כל המנכ״לים, כולם, כולם הביתה. פה הם עברו, תחשבו, את בלשצר, הם עברו אחר כך את דריאבש המדי, את כורש הפרסי ואחשוורוש. עוד שלושה מלכים והם נשארו בקבינט כל הזמן, לא מפטרים אותם. איזה זכות הייתה להם? אמר אבונה, על ידי שלא נשתמשו בכלי בית המקדש. זה היה משתה. במשתה של בלשצר הוציאו את כלי המקדש וביזו אותם. אותם שבעה שרים לא שתו בזה. הם היו שם והם אמרו, לא, לא, תודה. הם אפשר כוס חד פעמי. עכשיו, כן, אם אנחנו קושרים, כן, את כל מה שדיברנו בשיעורים הקודמים, ועכשיו תראו את ה... שהכל... שבעת שרי פרס ומדי, ראינו שתי דעות, או שהוא הרג אותם, או שהוא לא הרג אותם, כן, על מה שהם יעצו לו עם ושתי. והיה כמה דעות, מי זה היו אותם שבעת שרי פרס ומדי? בשיעור הקודם הבאנו, זה היו מואבים. מואבים, הם ביזו את כלי המקדש. או שזה שבעת שרי פרס ומדי מתקופת בלשצר, זה לא מואבים, זה של בלשצר, דניאל זה אחד מהם. והם שרדו כי הם לא ביזו את כלי המקדש. הכל זה סיפור של בית המקדש. וזה חזן ממש מכל מקום שלא מסתכלים. הכל סביב נושא בית המקדש, כמו ש... כן, זה חוט השני שאנחנו ככה שוזרים אותו לאורך כל המגילה. אנחנו עוד לא כל המגילה, אנחנו עוד לא גמרנו את פרק א', אבל אנחנו הולכים לגמור את פרק א'. זה לאורך כל הזמן, זה נמצא כולם, אחשוורוש, כולם, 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 ושתי, כל מה שבסיפור פה, בית המקדש, בית המקדש. ויתב הדבר בעיני המלך והשרים, ויעש המלך כדבר ממוכן. פסוק כ"א, זה גם ממש סוף הפרק. אחשוורוש מוצא חן בעיניו מה שאומר לו ממוכן. ויעש המלך כדבר ממוכן, ולא כתוב במגילה, אבל מה עשו לבשתי? מה עשו לה? יש בזה שתי דעות, וברור שבחז"ל זה ברור שהרגו אותה. יש אומרים שנשרפה, ויש אומרים שנתלתה, תלו אותה. או שרפו אותה, או תלו אותה. אומר המדרש, ולמה עלתה לה כך? למה באמת זה הגיע לה? לפי שלא הייתה מנחת לאחשוורוש ליתן רשות לבנות בית המקדש. ואומרת לו, מה שהחריבו אבותי אתה מבקש לבנות? היא על זה היא נידונה. וישלח ספרים אל כל מדינות המלך, אל מדינה ומדינה ככתבה, ואל עם ועם כלשונו, להיות כל איש שורר בביתו, ומדבר כלשון עמו. אומר המדרש, אומר אבונה, אחשוורוש, דעה סרוכה הייתה לו. כאילו טמבל, טיפש. מנהג שבעולם אדם מבקש לאכול עדשים, ואשתו מבקשת לאכול אפונים. ויכוח. הוא רוצה עדשים, אשתו רוצה אפונים. יכול הוא לקופה, לא מדיבה היא עבדה. היא לא יכולה להביא לו בכוח מה שהוא לא אוהב. היא רוצה שתאכל מה שהיא רוצה, אבל תת לא. הוא לא יכולה להכיל אותו בכוח מה שהוא לא אוהב. אמר רבי פנחס, ולא עוד אלא שנעשה שחוק בעולם. כביכול, אנשים אמרו, מה הוא כותב? להיות כל איש שורר בביתו ומדבר כלשון עמו. מה? זה ברור מה. בן אדם, אשתו לא מנהלת אותו, הוא מנהל את עצמו. אנשים עשו צחוק, מה זה מה שהוא שלח? קיבלו פקסים, הודעה מהמלך. להיות כל איש שורר בביתו, כל אחד שבבית שלא יעשה מה שהוא רוצה, לא מה שאשתו רוצה, מה שהוא רוצה. אמרו, מה הוא פסיכי האיש הזה? נו, זה בטח שזה ככה. בנוהג שבעולם, הדין עושה פרסית, אדם ממדי, נושא אישה מפרס, שפות שונות. והיא מדברת בלשון מדי. אם הוא מדי והיא פרסייה, היא צריכה לדבר בשפה שלו. לא דבר בשפה שלה, הוא לא מבין מה היא מדברת. היום זה לא כל כך ככה. מה שזה היה ברור פעם, היום זה לא כל כך ברור, אבל טוב. לכן פרסי נושא מדי, היא מדברת בלשון פרסי. אבל הקדוש ברוך הוא דיבר עם ישראל בלשון שלמדו. עם ישראל יוצא ממצרים, איזה שפה הם דיברו במצרים?
דיבר איתם, דיברו מצרית. הם דיברו גם לשון הקודש, הם לא שינו. אבל הם ידעו את השפה המצרית. עשרת הדיברות, אלוקים מדבר אליהם. מה המילה הראשונה של עשרת הדיברות? אנוכי. אנוכי, אומרים חז"ל, זה לשון אנך. אנך זה אני במצרית. המילה הראשונה, הקדוש ברוך הוא בא לקראתם, רבה. יש כל שיר השירים, יש את הדוד והרעיה. עם ישראל זה האישה, הקדוש ברוך הוא זה הבעל. פה הבעל מדבר, פונה אל האישה, המילה הראשונה בשפה המוכרת להם. אמר רבה, אלמלא אגרות ראשונות, יש הרי את האגרות האלה הראשונות, שבהם כותב החשברוש לכל העולם. הודעה חשובה בגזרת המלך, להיות כל איש שורר בביתו ומדבר כלשון עמו. אנשים כל העולם קיבלו את ההודעות, כל הקבינט של כל המדינות, כולם פתחו, מה המלך וזה? אמרו, זה אידיוט, מה הוא כותב לנו? זה הודעה, זה גזרה, זה פשוט. אמר רב, אלמלא אגרות הראשונות, אומר רש"י שהוחזק בהן שוטה בעיני האומות, ראו שזה לא מלך רציני. לא נשתער משונאי ישראל שריט ופליט. כשהגיעו ההודעות השניות, זה שהאמן שלח, להשמיד, להרוג ולאבד. אומרת הגמרא, מתי הוא שלח את זה? הוא שלח את זה בניסן. הגמרא מסכת מגילה. וההודעה הייתה שבחודש אדר, בעוד 11 חודש, כן, יש ניתן האות. בי"ד באדר, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. נער ועד זקן, טף אנשים ביום אחד. זו הייתה הודעה שבעוד 11 חודש, אז להשמיד את היהודים. אילו, כן, אילולי ההודעה הראשונה המטופשת שהוא שלח, לא נשתער משונאי ישראל שריד ופליט. אומר רש"י, למה? שהיו ממהרים להורגם במצוות המלך, באגרות האמצעיות, ולא היו ממתינים ליום המועד. ברגע שהגיעו הפקסים השניים, שהאמן שלח, כולם אמרו, הנה, הטיפש הזה שולח עוד איזה הודעה. שמו את זה ב... אמרו, טוב, שיהיה זמן, נסתכל. בטח הוא שלח עוד איזה הודעה מטופשת. לא התייחסו. אבל אם היו מתייחסים בכובד ראש להודעה, מיד היו פותחים, רואים, להשמיד, להרוג ולאבד, הם לא היו מחכים עד לאדר. הם לא היו מחכים, הם מיד הורגים. להרוג יהודים לא מצחים... היו מיד הורגים. אמרה, מה ירד שדירלן? מה הוא שולח לנו כאלה הודיעות? להיות כל איש שורר בביתו? פשיטה. אפילו קרחה בביתי פרשדך עליה. אומר רש"י, אומרים האומות, מה זה ששלח לה לומר לנו להיות כל איש שורר בביתו? שאף הגרדן שורר בביתו. דברים פשוטים, מה הוא שולח כאלה הודעות? אומר הרבי נוסנאי וישיץ, אומר, לדעה שזה היה דניאל, זה שיעץ לו את העצה הזו, לשלוח את ההודעה המטופשת הזאת, זה מאוד טוב, כי דניאל הוא זה שגלגל את זה שבשתי תמות. הוא גלגל את זה שאסתר תבוא, לחפש אישה אחרת, והוא זה שכבר הכין את הקרקע לזה שכל העולם לא התייחס ברצינות לאחשוורוש. זה הכל דניאל, כל החוכמה של דניאל. טוב, סיימנו פרק א', פרק ב'. אחר הדברים האלה, כשוחם את המלך אחשוורוש, זכר את ושתי ואת אשר עשת ואת אשר נגזר עליה. אומר רש"י, מה הוא זכר? זכר את ושתי, מה הוא זכר? אומר רש"י, את יופיה. היה חסר לי כזה יפה. ונעצב. אומר המדרש, כשוחם את המלך אחשוורוש, בשוח אין כתיב, לא כתוב שכשהוא נרגע. כתוב כשוח, כף הדמיון. מה זה כשוח? אז הזכרנו את זה, שכיחה ואינה שכיחה. הוא לא ממש נרגע, הוא כעס עדיין. זכר את ושתי, גזרה הזאת שגזר עליה, שתיכנס לפניו ערומה ולא נכנסה, קצף עליה והרגה. אומר המדרש, אם הוא קצף עליה, אז למה הוא נרגע עכשיו? היא לא בסדר. אתה אחזת שהיא לא בסדר, היא לא בסדר, מה קרה? למה אתה זכר את ושתי? למה שעשתה כהוגן? הוא קלט שהיא בעצם צדקה, הוא היה הטיפש, זה דבר הוא ביקש ממנה. ואת אשר נגזר עליה שלא כהוגן. זכר את ושתי ואת אשר עשת שהיא עשתה כהוגן, ואת אשר נגזר עליה שלא כהוגן. לא בסדר מה שעשו לה. ולמה? למה נגזר עליה? כמו שאמרנו, שואלים חז"ל, למה? מה למה? כי לא הגיע. לא, למה בשמיים נגזר עליה? לא הייתה מניחה לבנות בית המקדש. אומר המהר"ל, זכר את ושתי. כל מקום שכתוב זכר זה קשור לרחמים. הבן יקיר לי אפרים, עם ילד שעשועים, כי מדי דברי בו, זכור אזכרנו עוד. על כן המו מעי לו, רחם הרחמנו, נאום השם.
זיכרון, לזכור תמיד זה רחמים, לעורר רחמים. אחר הדברים האלה, כשוחמת המלך, מה בא כתוב לומר? אומר המהר"ל. הוא הרי מאוד קצף עליה. בוא נגיד, כן, נגיד, זה היה מסיבה, הייתה בה כמו ביום השביעי, כטוב לב המלך בעין, זה היה בשבת. זה היה בשבת, אז הרגו אותה. טוב, בלילה הלך לישון, בבוקר יום ראשון קם, כמו חדש. זכר את ושתי ואת אשר עפת ואת אשר נקצף עליה. בדרך כלל כשאדם כועס מאוד מאוד, ויקצוף המלך מאוד, וחמתו בערה בו, לוקח זמן להירגע. בחורת בבוקר הוא כבר מתחרט לגמרי 180 מעלות. זה קיצוני מדי. הוא בא כתוב לומר, כי תכף מיד שעשה המעשה והרג את ושתי, היה מרחם עליה שנהרגע. הוא מיד נרגע, הוא מיד התחיל לרחם עליה. הרגו אותה, מיד הוא התחרט. מיד. ולפי הסברה לא היה ראוי שרחם עליה מיד. כי הרי בהתחלה כתוב, ויקצוף המלך מאוד וחמתו בערה בו. אלא בוודאי היה זה מהשם יתברך, ראו פה את יד השם. אם זה היה קצף, היה כעס טבעי, לוקח לבן אדם להירגע. אבל להיות שבאמת זה היה כעס אליה שלא במקום, מה היא עשתה, מסכנה, מה? לא רצתה לבוא, בטח שלא רצתה, הוא ביקש בקשה לא נורמלית. הוא רוצה לבזות אותה. אז היא לא הסכימה. הוא לא הסכימה. אז זה שהוא כעס עליה כל כך, זה היה כעס לא טבעי. הוא היה צריך לתפוס את עצמו, להבין שהוא דבר, הוא עושה דבר לא לעניין. זה היה כעס לא טבעי, לכן ברגע שהסיבה משמיים ירדה, הכל היה בשביל להרוג את ושתי, זה מה שהגיע למות באותו רגע, באותה שעה. ברגע שזה נגמר, הכעס מיד ירד, אין כבר סיבה משמיים להכעיס אותו, מיד הוא חוזר בו. אז אחשוורוש כשהוא רואה את זה, הוא הרגיש שזה משהו פה לא טבעי, משהו השתלט עליו, שיגע אותו, עשה לו את זה. כי זה לא טבעי, מיד הוא התחרט, מיד, הרגו אותה מיד הוא התחרט. אומר המדרש, במידה שאדם מודד מודדין לו, חז"ל מאוד מתעסקים, מה... למה היא הגיעה לה? היא עקבה את בניין בית המקדש, היא לא רצתה שיבנו את בית המקדש. למה היא מתה בצורה הזאת? שבמידה שאדם מודד מודדין לו, מלמד שהייתה ושתי הרשעה מביאה בנות ישראל ומפשיטתן ערומות ועושה בהן מלאכה בשבת. הייתה מבזה בנות ישראל. לכן... המוות שלה התגלגל בצורה כזאת שכל מי שראה קלט, זכר את ושתי ואת אשר עשתה ואת אשר נגזר עליה. מה שהיא עשתה זה מה שנגזר עליה. היא ביזתה את בנות ישראל, רצו להביא אותה בלי בגדים לבזות אותה. אז שימו לב מה שקורה פה, כן? עכשיו בוא נעשה מסקנות קצת של מה שקורה כאן. אחשוורוש מבין שהוא הרג אותה שלא כהוגן. עכשיו הוא צריך לשאול את עצמו, איך עשיתי דבר כזה? עכשיו הוא רואה מזה שהוא מיד נרגע שזה לא הוא, שזה משהו השתלט עליו. משהו השתלט עליו. מה משתלט עליו? משמיים, ככה גלגלו לידיו. הוא רואה מידה כנגד מידה, איך שמה שהיא עשתה בדיוק היא גרמה לבנות ישראל לבזות אותם. אז נכנס לו ג'וק בראש לבזות אותה באותו מידה כמו שהיא ביזתה אותם, באותו יום, באותה צורה. בשבת, אז הוא גם רואה, זכר את ושתי ואת אשר עשת ואת אשר נגזר עליה, ישב וחשב, הוא קלט אחד לאחד, זה מה שהיא עשתה, זה מה שהיא עשתה. יותר מזה, הגמרא המסכת מגילה אומרת, אמר רבא, כשהוא הוציא את כלי המקדש בסעודה, יצתה בת כל משמיים ואמרה, ראשונים קלו מפני כלים, הראשונים זה בלשצר, הוא מת, ומלכות בבל קרסה, כי הם הוציאו את כלי המקדש, ואתם שונים בהם, אתם מוצאים את זה פעם שנייה, איפה השכל? איפה השכל? העונש, ושתי נענשה, היא מתה, כמו שאח שלה או אבא שלה, תלוי מזה היה בלשצר. והוא יודע הרי, הם הוציאו את כלי המקדש, הם ביזו את כלי המקדש, כי הם לא רצו לבנות את בית המקדש. עכשיו הוא יודע שבקבינט, הרי מי כל המחפר חפר לו בראש, לא לבנות, תעצור את הבנייה. הרי כורש אבא שלו נתן רשות לבנות, והוא עצר את זה. חז"ל אומרים שזה היא שיגע אותו, אמרה לו, אתה נשוי לי, סליחה. אבא שלי, מה שהוא השמיד ועשה והרג, אתה הולך לבנות? אני לא מוכנה. בקיצור, אחשוורוש, היה לו את כל הסיבות לקלוט מה קורה פה, מה קורה פה, מה קורה פה. אבל זה מה שהתחלנו את המגילה, כן? ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש. שאלנו, מה זה ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש? מה זה הוא אחשוורוש? ויהי בימי אחשוורוש, המולך מאוד ובעד כוש, 7:20, מה זה הוא אחשוורוש? זה הוא אחשוורוש, זה הידוע, המפורסם. מה מפורסם בו? רשע מתחילתו ועד סופו. זה לא משנה מה קורה לו. לפעמים,
כן? כל אדם רואה לפעמים בחיים, החיים מדברים אליו. ככל שאדם מתבגר, מקבל מהקעפות, פיקה שם, אדם קולט שהוא לא בדרך הנכונה. לפעמים אדם הוא מתעקש. אז הוא חוטף עוד פיצוץ, עוד פיצוץ, עד שהוא יבין. תשב אנוש עד דקה ותאמר שובו בני אדם. תשב אנוש עד דקה עד יחדוכה של נפש. הקדוש ברוך הוא תופס בן אדם ומנער אותו. ותאמר שובו בני אדם, תתעוררו, קדימה, נו, מה קורה? אחשוורוש, 180 יום, תחשבו, 6 חודשים משתי עולמים, מה שלמדנו. הוא הלך במגמה, אני הולך עכשיו להיות מלך העולם, אין בית מקדש, אין כלום, אין כלום, אין כלום. מי שמנהל את האירוע הזה, המן, ושתי. סוף האירוע מסתיים בקטסטרופה. בסוף הוא הורג את אשתו. לכל האנשים הוא קרצון איש ואיש, בסוף את אשתו הוא מנסה להכריח אותה, והיא לא מסכימה, בסוף הוא הורג אותה, והוא מתחרט על זה, והוא זוכר מה עשתה ומה נגזר עליה. תתעורר, בן אדם, תתעורר. הכל אחד לאחד, יצא בת כל משמה, אומרת לו, מה אתם עושים? בלשצר מת בגלל זה, אתם עושים את זה עוד פעם? ואחרי כמה דקות פתאום חס להג'וק, להביא את ושתי, וזה, הורג אותה, מתעורר מיינו. לא מתעורר, הוא אחשוורוש, ברשעו, מתחילתו ועד סופו. זה היה פרויקט על של רשע, האיש הזה. וזה נקודה שהיא הבדל, כשמה קורה כשיש עונשים לגויים, ויש עונשים ליהודים. אומר המדרש, על פרשת אתם ניצבים. אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם. פרשת ניצבים זו פרשה שהיא אחרי פרשת כי תבוא. פרשת כי תבוא זו פרשת הכללות. כללות. אומר המדרש, זה שאמר הכתוב, הפוך רשעים ואינם. ובית צדיקים יעמוד. מה הפירוש? זה פסוק במשלי. כל זמן שהקדוש ברוך הוא מסתכל במעשיהם של רשעים, ומהפך בהם, אין להם תקומה. לרשעים, כשהקדוש ברוך הוא מטפל בהם, הוא מפיל אותם בצורה שהם לא קמים יותר. הפך במעשיהם של דור המבול, לא הייתה להם תקומה שנאמר, ואימח את כל היקום, דור המבול נעבדו. הפך במעשיהם של אנשי סדום, לא הייתה להם תקומה. להפוך את הערים האלה. הפך במעשיהם של מצרים, ולא הייתה להם תקומה שנאמר, ולא נשאר בהם עד אחד. הפך במעשה של בבל, ולא הייתה להם תקומה, שנאמר, והכרתי לבבל שם ושאר ונין ונכד, ואמרנו, הנכד זו ושתי, האחרונה שהרגו אותה. ועל כולם אמר דוד, שם נפלו פועלי אבן. אבל ישראל זה לא ככה. נופלים ועומדים. וכן הוא אומר, אל תשמחי או יבטי לי. דוד, זה פסוק במיכה. הנביא אומר לגויים, לאויבים, אל תשמחו, אם אתם רואים אותנו נופלים, אל תשמחו כל כך מהר. כי נפלתי, קמתי. כי אשב בחושך, השם אור לי. גם אנחנו בחושך, השם נדליק את האור עוד מעט. אז אל תשמחו כל כך עלינו. כי אנחנו יושבים כאן בחדר הזה. אף אחד פה לא יכול להגיד שסבא או סבא, סבא רבא שלו נולד פה. כולנו הגענו מכל קצוות העולם. כמה פעמים הספידו אותנו, אמרו, זה אין להם תקומה. בינתיים אנחנו פה. כי אני השם לא שניתי, ואתם בני יעקב לא חיליתם. זה פסוק עם מלאכי. אמר רבי חנינא בר פפא, אמר הקדוש ברוך הוא, מעולם לא הכיתי אומה ושניתי לה. נתתי מכה, ואחר כך צריך עוד הפעם. אבל אתם בני יעקב לא חיליתם, שנאמר חיצי החלה בם. חיצי קלין, והם אינם קלין. זה כתוב באזינו, חיצי החלה בם. אמר הקדוש ברוך הוא, אני אחלה את כל העונשים שלי על עם ישראל. כל הצרות יבואו עליהם, כל הצרות. אז אם כל הצרות נגמרים, ואנחנו עדיין קיימים, חיצי קלים והם אינם קלים, וככה אמר כנסת ישראל, דרך קשתו ויציבני כמטרה לחץ. משל למה הדבר דומה? לגיבור שהעמיד את הקורה והיה זורק בה את החיצים. חיציו קלים והקורה במקומה עומדת. המטרה תמיד נשארת. עוד חץ, עוד חץ, עוד, עד שנגמרים חיצים. אף ישראל, כל זמן שהייסורים באים עליהן, הייסורים קלים והם במקומם עומדים ואינם קלים. כמה צרות הגיעו לעם ישראל? 3,300 ומשהו שנים, כמעט 3,400 שנים זה ההיסטוריה של עם ישראל. אין עוד עם שהתייסר כמו שאנחנו מתייסרים. אבל אנחנו קיימים. אין עוד עם שיכול להגיד על עצמו שהוא בן 3,400 שנה. אין עם ידוע בעולם שיכול להגיד, אני יודע איפה הייתי לפני 3,400 שנה. אנחנו יודעים. אנחנו יודעים בדיוק, יש פה כהן, הוא יודע בדיוק, הוא מארון הכהן. ארון הכהן זה 3,400 שנה כמעט. לכך נאמר, הפוך רשעים ואינם ובית צדיקים יעמוד. בית צדיקים יעמוד, זה הבית של העם ישראל. אמר חזקיה, בנו של רבי חייא,
למה נשמחה הפרשה הזו של אתם ניצבים לפרשת הקללות? לפי ששמעו ישראל 100 קללות חסר אחת, 99 קללות, זה פרשת כי תבוא, שנאמרו בפרשה הזו, חוץ מ-49 שנאמרו בתורת כהנים, פרשת בחוקותיי, שם עוד 49 קללות, מיד הוריקו פניהם, חבירו, איבדו את הצבע, ואמרו, מי יכול לעמוד באלו? אנחנו מכירים את עצמנו, אנחנו לא נהיה צדיקים, קשה, יהיה חטאים, על חטאים, באור עולם מבטיח שיעבורו כאלה צרות, מי יעמוד בזה? זה... אני אמרתי לכם, סבתא של אשתי, זכרונם לברכה, כן, אותם הכרתי ממש טוב, נפטור לפני כמה שנים, הם היו באושוויץ כמה פעמים, לא פעם אחת, בשואה. הם אמרו, כל מה שכתוב, כל הקללות, מי שקורא את זה מקבל סמרמורות. זאת אומרת, כל מה שכתוב שם, הכל היה, הכל היה, הכל היה. הכל כולל הכל, תקראו בפנים, תבעלו. הכל היה, לא במאה הביניים, 120. הכל היה. נו ו? ואנחנו פה? ואנחנו פה. מיד קרא אותם משה והיה מפייסן. מה כתיב למעלה? ויקרא משה לכל זקני ישראל. הוא קורא להם. בואו, בואו, אחרי הקללות, הוא קורא להם. הוא אומר להם, ואתם לא שמעתם בקולי, ואמרתם לפני דברים שאתם חייבים עליהם כליה. ולא עשיתי אתכם כליה. אומר להם, מה אתם מבועלים? מהקללות? כמה פעמים הכנסתם את בורא עולם במדבר? נו, ו? ואתם חיים וקיימים. מה לא עשיתם? עגל, מרגלים. עלובה קלה מזנה תחת חופתה, קיבלו תורה, ותוך 40 יום עשו עגל באותו מקום שעוד ההר היה עוד מעלה השן. משה בהר, הם עושים עגל למטה. עגל, מחולות, זנות, עבודה זרה, הכל היה שם, הרציחה, הכל היה שם. זה, איך אומרים, זה קלה שמזנה מתחת החופה. זה דבר לא נורמלי. ואתם קיימים, הוא אמר להם. שנאמר, רבותינו במצרים לא יסכלו נפלאותיך, ולא עוד אלא שאמרתם לעגל, אלו אלוך ישראל. עומדים בהר סיני, עוד ההר עוד מעלה אשן, ואומרים לעגל, אלה אלוהיך ישראל. ואם תאמר מפני מה, קום האלה, נתחייבו כליה ואנו קיימים. אז מה ההבדל? למה באמת אנחנו עושים שטויות, ובורא עולם מעניש אותנו, ואנחנו נשארים? הגויים עושים שטויות, מקבלים עונשים, והם כליה, הם נאבדים. תחשבו, טיטוס, החריב את בית המקדש. היה אדם מכובד. יש היום מישהו בעולם שיודע להגיד שהוא צאצא של טיטוס? הוא בפח הזבל של ההיסטוריה. תשאלו אנשים, מה זה טיטוס? הוא יודע, אם שער טיטוס. אבל אנחנו יודעים, אנחנו קיימים. מה ההבדל? לפי שבשעה שבאו עליהם איסורים מבעטים בהם, כשבאים האיסורים על עם ישראל ועל הגויים, היחס הוא שונה. הגוי כשהוא מקבל איסורים הוא מבעט, הוא לא מוכן לקבל את זה. ואינם מזכירים שמו של הקדוש ברוך הוא שנאמר שפוך חמתך אל הגויים אשר לא ידעוך ועל ממלכות אשר בשמך לא קראו. זה אנחנו אומרים את זה בליל הסדר. שפוך חמתך אל הגויים אשר לא ידעוך, מה זה לא ידעוך? וממלכות אשר בשמך לא קראו. כשמקבלים את העונש הם לא מחברים את זה שזה מגיע מבורא עולם אליהם. לא מוכנים לקרוא בשם השם. אבל ישראל, כשהאיסורים באים עליהם, הם נכנעים ומתפללים, שנאמר, עפפוני חבלי מוות ומצרי שאול מצאוני, צרה ויגון אמצא, ובשם השם אקרא. כשאנחנו מקבלים הרי את העונשים בורא עולם, אנחנו לא מורדים, אנחנו מורדים את הראש. מה, בורא עולם ככה עושה לי? אז אני לא רוצה לדבר איתו. לא, אנחנו לא מתנהגים ככה. אנחנו מורדים את הראש. כוס ישועות עשר ושם השם יקרא, לפיכך אמר להם הקדוש ברוך הוא, אף על פי שכללות הללו באות עליכן, הן מעמידות אתכן. העונשים לא באים כדי לגמור אתכם, העונשים הם באים להעמיד אתכם. וכן הוא אומר, למען ענותך ולמען עשותך, להיטיבך בחריתך. זה קשה, זה צרות קשות, אבל זה מעמיד את עם ישראל, זה לא גומר אותו. וכך אמר להם משה לישראל, אף על פי שהאיסורים הללו באים עליכם, יש לכם עמידה, לכך נאמר, אתם ניצבים היום כולכם. זה פרשת ניצבים אחרי פרשת הקללות. יש קללות, יהיה צרות, זה יהיה. משה בן אומר להם, ידעתי כי אחרי מותי השחת תשחיתון. וזה הולך להגיע, זה מעבר לפינה אומר להם. אבל אל תיבהלו, אתם ניצבים היום כולכם. כבר הכעסתם את בורא עולם, וקרה, אתם נשארתם. זה גם אתם לעולם תשארו. האיסורים יעמידו אתכם. זה מה ש... סוד הקיום שלנו זה האיסורים. סוד הקיום שלנו זה האיסורים, וזה ההבדל. אחשוורוש
התהפך לו הכל על פנה והכל, בת כל יוצא משמיים אחד לאחד, והמגילה אומרת, זכר את ושתי ואת אשר עשת ואת אשר נגזר עליה, הוא קולט, יש פה יד שמימית שמנהל פה את העניינים, נו ו? הוא אחשוורוש, נשאר ברשעו מתחילתו ועד סופו. ואמרו נערי המלך משרתיו, יבקשו למלך נערות בתולות טובות מראה, ויפקד המלך פקידים בכל מדינות מלכותו, ויקבצו את כל נערה בתולה טובת מראה אל שושן הבירה, אל בית הנשים, אל יד הגסריש המלך, שומר הנשים, ונתון תמרו כן, אמרו לו אל תדאג, לא נורא, נמצא מישהי אחרת, נמצא מחליפה. והנערה אשר תיטב בעיני המלך תמלוך תחת ושתי, ויטב הדבר בעיני המלך ויעש כן. אומר רב, מהי דכתיב כל ערום יעשה בדעת, וכסיל יפרוש, יפרוס איוולת. אדם ערום, אדם שיש לו שכל, ערמומי, כן, ערמומיות שכל. הוא עובד בדעת, כסיל, טיפש. יפרוס איוולת, יעשה דברי איוולת, דברים שטויות יעשה. כל ערום יעשה בדעת זה דוד. דכתיב, ויאמרו לו עבדיו, יבקשו לה, אדוני המלך, נערה בתולה. יבקשו לה מלך נערה, אישה אחת. כל מן דאה ולברתה, הייתי נעלי. שאמרו כולם שדוד המלך מחפש קלה. מי לא רוצה להיות מחותן עם דוד המלך? זה החתן שלו, דוד המלך. חתן שלי, אמר, מי זה החתן שלך? דוד המלך. אף רצילות. כן, כולם רוצים. מיד, כולם שלחו את הבת שלהם להיות מועמדת. וכסיל יפרוס איוולת, זה אחשוורוש. דכתיב ויפקד המלך פקידים. ויקבצו את כל נערה. דוד המלך, יבקשו למלך נערה. אצל אחשוורוש, כל נערה. מה זאת אומרת? אומר רש"י, דוד לא ביקש על הנערה אחת. כל אדם הראה לשלוחיו את ביתו, אולי תיטב בעיניו. ואחשוורוש כסיל, ציווה לקבץ את כולן, הכל יודעים שלא ייקח אלה אחת, ואת כולן יבעל. אחשוורוש, הוא מחפש אחת, אבל הוא אוסף את כולם, ואת כולם הרי הוא ייקח אותם. אבל זה פעם אחת, ואחר כך הם כבר אין מה לעשות עם האישה הזו אחר כך. זה מה הסיכוי שמכל נשות העולם מישהו אחת תתפס? סיכוי אפס. אף אחד לא רצתה. כל מן דאה ולברתה איתם רמיני. כל מי שהיה לו בת, הוא יחביא את הבת שלו. אמר רם, זה משוגע, זה רוצה לקחת הבת שלי, מה יצא? לא תהיה נשואה, לא תהיה אלמנה צרועה כל החיים. היא תגור בארמון, אבל זה יהיה בית כלא מזהב. מה היא צריכה את זה? עדיף שתתחתן עם בן אדם נורמלי, תקים משפחה. אף אחד לא רצה, לכן ויפקד המלך פקידים בכל מדינות מלכותו. שלח אנשים, שלח צבא, תפסו בנות ברחובות, תפסו. למה? אנשים יחביאו את הילדים שלהם. אבל אצל דוד המלך אנשים חיפשו. למה? אמרו, חפש אחת. אחת, בוא ניתן לו. זו לוקח את כולם. משוגע. איש יהודי היה בשושן הבירה ושמו מרדכי, בן יאיר, בן שמעי, בן קיש, איש ימיני. מי שרוצה לדעת את הייחוס המדויק של מרדכי, אפשר לסכם במדרשים, המון מדרשים זה מופיע, ממש, כל השמות, זה, בן זה, בן זה, בן זה, בן זה, בן זה, עד בנימין. בנימין, הבן של יעקב אבינו. ברוך אתה עד יעולה, אני יכול למשל, כולם דברי. איש יהודי היה בשושן הבירה. אז ראינו שהבן עזרא אומר את זה, זה נתון לויכוח, אבל הוא אומר שיש את שושן הבירה ויש שושן. שושן זה הייתה העיר. שושן הבירה זה ארמון שושן. בארמון של שושן היה רק יהודי אחד, וזה איש יהודי היה בשושן הבירה. בעיר שושן היו מלא יהודים, ראינו שרק במשתה לבד השתתפו 18,500 יהודים מאנשי שושן. אבל בשושן הבירה, בארמון של שושן, מתחם המלך, כן? קריית הממשלה, שם היה רק יהודי אחד. זה היה מרדכי. ככה מביא, ככה אבן עזרא אומר את זה, רבנו בכיה מביא אותו. אבל יש לזה כל מיני משמעויות, זה לא כולם מסכימים עם זה. אומרת הגמרא, יש משהו פה קשה בלשון, איש יהודי. אנחנו היום כולנו יהודים, כולנו יהודים. אבל יהודי צריך לדעת, יהודי הכוונה היא משבט יהודה. עכשיו, מה שלא נעשה, לא כולנו משבט יהודה, יש י"ב שבטים. ראובן, שמעון, לוי, יהודה, יששכר, זבולון, גד, אשר, דן, נפתלי, יוסף, בנימין, יוסף מתפצל לשניים, אפרים ומנשה. יש, כן, אם אני מפצלים את יוסף לשניים, זה 13 שבטים. לא כולם יהודים. ובאמת כתוב, בן קיש איש ימיני. מה זה ימיני? איש ימיני. ימיני זה מבנימין. בנימין זה בן ימין. ימיני. הוא היה משבט בנימין.
מצד שני כתוב איש יהודי, יהודי זה מיהודה. אז הוא מיהודה או מבנימין, זה לא הולך ביחד, זה או-או, אחד משניים. אומרת הגמרא, קרי ליהודי, אלמא מיהודה קהתי. אתה קורא לו יהודי, זאת אומרת שהוא משבט יהודה. וקרי לימיני, אלמא מבנימין קהתי, זאת אומרת הוא הגיע מבנימין. אז זה או בנימין או מיהודה, אי אפשר להיות משני שבטים. עומר רב נחמן, מרדכי מוכתר בנימוסו היה, ובאמת הוא מבנימין, אבל איש יהודי, כן, זה מעלה, תואר, כל מיני תארים היה לו, תארים חשובים. אני עכשיו לא הולך להסביר את כל הגמרא, אבל מסבירים, כאילו, מה העניין פה לתוארים, מה העניין פה של התארים האלה. יש פה תארים, יש בזה עניין. אמר רבא בר בר חנה, אמר רבי יהושע בן לוי, תירוץ אחר, אביו מבנימין ואמו מיהודה. הוא היה חצי חצי. אבא מבנימין, אז הוא באמת היה מבנימין, איש ימיני. אבל מצד אמא שלו, הוא היה מיהודה. הוא היה משני שבטים. טוב. רבנה לאמרה, משפחות מתגרות זו בזו. ויכוח, כל אחד רוצה קרדיט. משפחת יהודה אומרת, ענה גרים דמתי על את מרדכי, דלא קטלי דוד לשמעי בן גרה. אז זה כדי להסביר את זה, צריך ככה ידע בן אבי. בנביא מסופר שאבשלום, הבן של דוד, מרד בו. דוד המלך נאלץ לברוח. כשהוא בורח, אז כתוב שיצא איש שמעי בן גרה, מבחורים, בחורים בשם מקום. והוא כללן לכללן, אם נכתוב, כלל דוד המלך. הוא נקרא את זה אולי, נספיק היום, נראה. כלל לא טוב וזה. יואב רצה להרוג אותו, מורד במלכות, דוד המלך אל תהרוג אותו. כשאבשלום מת, אז הוא הגיע לדוד המלך, ביקש מחילה וסליחה. וגם דוד המלך אמר לא להרוג אותו. גם אז רצו להרוג אותו, בתור אחד מאלה שמרדו במלך. דוד המלך אמר לא להרוג אותו. הוא היה סבא רבא רבא של מרדכי. אז שבט יהודה אומר, בזכות מי יש את האיש הזה? זה שלנו, זה מי ש... מכוחותינו. בעצם הוא לא היה אמור להיוולד בכלל, כי סבא רבא שלו היה צריך למות. אבל דוד המלך, שבט יהודה, ריחם עליו. אז כל הסיפור עם מרדכי, איש יהודי, זה שלנו. זה פרויקט של שבט יהודה. מהרחמנות שלנו הוא נמצא, בלי זה לא היה כלום. ומשפחת בנימין אומרת, מנייקה, הוא לא, אבל הוא, לא, אבל הוא בבנימין. אז זה איש יהודי, איש ימיני. רבא אמר, כנסת ישראל, הכוונה היא, הביטוי הרוחני של עם ישראל, לא יודעת לקרוא לזה, לאידך גיסה, להפוך, לצעקה, לא לשבח. ראו מה עשה ליהודי ומה שילם לימיני. מה עשה ליהודי? שלא הרג דוד לשמי שנולד בנו מרדכי. הרי אילולא היה מרדכי שהיה מעצבן את המן, שהמן השתגע ממנו, אז כל הבלגן לא היה קורה. הרי כל הבלגן של להשמיד, להרוג ולאבד, כי היה איש אחד שהיה מרדכי, עמד בשער המלך, לא השתחווה ולא זה. המן, הכניס לו המן אצבע בעין, שיגע אותו. אז המן אמר להשמיד, להרוג ולאבד, כל יודעים למה, כי... כן, לא רק מרדכי לבדו, כי הגידו לו את עם מרדכי, אמרו לו מאיזה עם הוא, זה מהיהודים, חגן את כולם אני אומר עכשיו. אבל הכל בגלל מרדכי. אז כנסת ישראל אומרת, כל הצרות זה בגלל יהודה. יש את מרדכי, זה, הכל הבלגן זה בגלל שלא הרגו את שמי, היו הרגים את שמי, היו חוסכים את הבלגן. ומה שילם, מה שילם לי ימיני? שלא הרג שאול את הגג, הרי המן בן עמדתה האגגי. במלחמת שאול שהצטווה על ידי שמואל בשם השם להרוג את כל העמלקים, אז הוא הרג את כולם והשאיר את הצון ואת אגג. באותו לילה עד שלמחרת הרגו את שמואל, הביאו לאגג הזה שפחה בבית סוהר, ומשם נולד, הגיע המן. בקיצור, כנסת ישראל אומרת, יש פה שתי תקלות שקרו, לא הרגו את שמי ולא הרגו את אגג. וזה שלא הרגו את שמי נולד זה שעצבן את המן. וזה שלא הרגו את אגג נולד זה שהיה את מי להצבן. בקיצור, אז שניהם אחראים, גם שבט בנימין וגם שבט יהודה, אחראים לבלגן של המגילה. כי לא המן היה צריך להיות, ולא שלא מרדכי היה צריך להיות. ושני אלה לא הסתדרו. טוב? רבי יוחנן אמר, באמת הוא הגיע משבט בנימין. ולמה קראו לו יהודי? על שום שכפר בעבודה זרה. שכל הכופר בעבודה זרה נקרא יהודי. כדכתיב, איתי גוברין יהודאין.
עוד רגע נקרא את הפסוקים האלה, אבל איפה זה כתוב? חנניה, מישאל ועזריה, הם היו שרים אצל נבוכדנצר מלך בבל, הוא הקים צלם גדול מזהב, והוא ציווה על כל בני העולם להשתחוות לצלם. כולם, ברגע שאמרו, ברגע שאת התזמורת פוצחת, משהו, התזמורת שם, ברגע שהתזמורת פוצחת, כולם צריכים להשתחוות. כל העולם היו שם, נציגים מכל העולם. כולם משתחווים. שלושה עומדים. אמרו, תשתחוו, זה התזמורת, אתם לא שומעים? אמרו, אנחנו יהודים. איתי, רצו מיד לנבוכדנצר, אמרו לו, תשמע, אתה לא שם לב, אבל יש שם שלושה גוברין יהודאים, שלושה יהודים שלא משתחווים. צריך להרוג אותם. אז מי שלא משתחווה לעבודה זרה נקרא יהודי. אומר המדרש, זה עד כאן זה הגמרא. אומר המדרש, למה נקרא שמו יהודי? והלא ימיני הוא משבט בנימין. לפי שייחד שמו של הקדוש ברוך הוא כנגד כל באי העולם. איפה זה? לא יכרע ולא ישתחווה. אמן, אחשוורוש אמר שכל מי שרואה את אמן צריך להשתחוות. ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. שואל המדרש, וכי קנטרן היה ועובר על גזרת המלך? מה אכפת לך להשתקעו? המלך אמר להשתחוות, שתחווה, מה? מכבדים אותו, משתחווים למלך. המלך אמר להשתחוות, שתחווה, למה מרדכי לא השתחווה? אלא כשציווה אחשוורוש להשתחוות לאמן, חקק עבודת כוכבים על ליבו ונתכוון להשתחוו לעבודת כוכבים. הוא רצה להחטיא את כולם בעבודה זרה. אז הוא שם לו כזה צלם, כזה בובה פה, שהשתחוו כולם. וכשהיה רואה אמן שאין מרדכי משתחווה לו, נתמלא חימה. ומרדכי אומר לו, יש אדון המתגאה על כל גאים. איך אני מניחו וישתחווה לעבודת כוכבים? יש, בורא לעולם חביבי, אני עובד אותו, לא את מה שהתעצוע שיש לך פה. ולפי שייחד שמו של הקדוש ברוך הוא נקרא יהודי, לומר יהודי יחידי. הרבה פעמים שלומדים גמרא, הגמרא דורשת את האות חטא. חטא, כן, בצורה הנכונה של ההגייה שלה, זה אות גרונית, זה חטא. זה כמו היי. יהודי זה כמו יחודי, יחידי. וייחד שמו של הקדוש ברוך הוא וקידשו, לכך הוא נקרא יהודי. איש יהודי. ייחד את שמו של בורא עולם. הוא משבט בנימין, זה נכון, הוא משבט בנימין, אבל המידה שלו שבט יהודה. המדרש לא מניח את הדברים ככה. המדרש הכנס לרובד עוד יותר עמוק. כשירדו השבטים למצרים, אצל יוסף, תראו לאיפה שולחים אותנו. ומי שלומד גם בחומש עם רש"י כבר רואה את זה. יש הרבה דברים מהסיפור של יוסף עם בנימין, שרש"י שולח את זה, מביא חז"לים, קושרים את זה למגילת אסתר. לא מעט דברים. כשירדו השבטים למצרים אצל יוסף, וראה בנימין עמהם, ונתן הגביע באמתחת בנימין, ונמצא באמתחתו, הוא הרחביאו לו, מנשה, שם לו את הגביע של יוסף בתוך ה... עסקים של בנימין, הוא רדף הרי, אמר להם, למה אתם השלמתם רעה תחת טובה, אדוני התייחס אליהם כל כך יפה, ואתם לוקחים לו את הכוס, לא יפה, כוס קפה שלו, מה זה? לא יפה, לא עושים ככה. ואמר, האיש אשר ימצא הגביע בידו, יהיה לי עבד. הם אמרו, מי שהגביע בידו, יהיה עבד. סליחה, אותו תהרוג, וכולנו נהיה לעבדים. כי הם היו בטוחים שזה לא אצל אף אחד מהם. חיפשו, התחילו בראובן, גמרו בבנימין, זה נמצא אצל בנימין. מיד העמיסו כולם את העסקים, כולם חוזרים איתו למצרים. ויוסף אומר, חס וחלילה, איזה מין דבר זה להרוג אותו, ואתם תהיו עבדים, מה אתם עשיתם? ובית, הוא גנב, גנב הוא צריכים להרוג. גנב, יהיה עבד. אשר ימצא הגביע בידו, הוא יהיה לי עבד. ואז יהודה נכנס לתמונה. אמר לו, בבקשה ממך, כבר יש בידי רעה אחת שאמרתי לאחי, לכו ונמכרנו לישמעאלים. אמרנו, תקשיב, יש סיפור משפחתי מורכב. אבא שלי יש לו 4 נשים, 2 ממש נשים, 2 שזה שפחות של אנשים שניתנו לאישה. יש אמא אחת הולידה 6 ילדים, 2 השפחות, כל אחת הולידה 2 בנים. ויש אמא העיקרית, זאת רחל, היא ילדה 2 בנים. אחד, מכרנו אותו, וזה אני זה שהבאתי את ההצעה הזאת. אני אמרתי את זה. וזאת תביא לי ותחזור לאותה רעה. לאחי מכרתי, וזה נטלתי מאבי להחזירו אצלו. את האח שלו אני מכרתי. ועכשיו את הבן השני של אשתו האהובה, אני אמרתי לאבא שלו שאני אחראי עליו, ועכשיו אני אבוא לספר לו שגם אותו עבד, גם אותו מכרו. אני לא יכול. אין לי עמידה, לא לפני הקדוש ברוך הוא ולא לפני אבי. אני לא מסוגל, לא יכול לעשות את זה. חייב אני להיות עבד שמכרתי את יוסף אחי, בדין. אני צריך להיות העבד.
מגיע לי, אני מכרתי את אח שלי לעבד, אז מגיע לי להיות עבד. חייב אני להיות עבד שמכרתי את יוסף אחי, בדין הוא שעשה עבד תחתיי. וכן הוא אומר, ואתה ישב נעבדך תחת הנער, עבד לאדוני. אומר יהודה, אני אשאר עבד, שלח אותו הביתה. למה? כי עבדך ערב את הנער מאים אבי. שתי סיבות. אני צריך להיות במקום הנער שמכרתי, וחוץ מזה אני ערב על הילד הזה גם כן. אז אני אהיה עבד. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה מסרת נפשך לעבד תחת בנימין? חייך הגואל שעתיד לעמוד לישראל, לשמך אני כותבו. לכך נאמר איש יהודי. יהודה מסר את הנפש של בנימין. בנימין היה צריך להיות עבד, כי אגב היה אצלו. יהודה נכנס תחת הקורה, תחת האלון, אמר לו, לא, לא, תקח אותי, תקח אותי, עזוב אותו. אתה מסרת את עצמך כדי להציל אותו, יבוא יום שמישהו ממנו ימסור את עצמו כדי להציל אותך. כי הרי העם היהודי של אותו זמן זה היה שני שבטים, יהודה ובנימין. אחרי שסנחריב, מלך אשור, רגלה את כל עשרת השבטים, עם ישראל הידוע, זה מה שאנחנו. זה בעיקר שני שבטים, זה כל היו בית שבטים, אבל בעיקר שניים, זה יהודה ובנימין. אז יבוא מישהו מבנימין שיעשה את מה שיהודה עשה לבנימין, ויתהפך. אז איש יהודי, אני אקרא, אומר המדרש, אני אקרא לאותו גואל שיבוא מבנימין יהודי, כי בעצם כמו הוא עושה את מה שאתה עשית עכשיו. כך אומר הקדוש ברוך הוא. הגואל שעתיד לעמוד לישראל לשמך אני כותבו. מה זה לשמך? מה זה? זה נקרא על שמו. אבל זה לא, הוא מבנימין, הוא לא מיהודה. מה זה על שמו? קוראים את זה על שמו. מה? אז בעצם אצל יהודה אנחנו מוצאים פעמיים שהוא ממש מסר את הנפש שלו. יש את מעשה תמר. אצל תמר, תמר באה והתעתה את יהודה. ולאחר מעשה שיהודה לא ידע שזו הייתה תמר, הודיעו לו שתמר, שהיא בעצם יבמה, אסור לה להתחתן, היא הרתה לזמונים, היא בהיריון. והיא בת כהן. זו אמר, הוציאו ותשרף. היא מוצאת, כבר הדליקו את האש. הדליקו כבר את האש, התחילה כבר לשרוף. אז היא אמרה, לאלה אשר לא, וואי, היא הביאה את הסימנים, היה לה את הסימנים של יהודה. עכשיו, רק יהודה ידע להגיד זה שלי, אף אחד לא ידע. הוא ידע. אמר, יהודה צדקה ממני. מי ישב בדין שמה? זה היה דין תורה, מי ישב שמה? אומרים חז"ל, בדין שמה היה יהודה, יעקב ויצחק. יצחק עוד היה חי אז. יצחק עוד היה חי במכירת יוסף. תעשו את החשבון של השנים, תראו, זה פשוט. היה חי. אומר המדרש, עכשיו תחשבו, אבא יעקב יושב שמה, סבא יצחק עולה תמימה, איזה בושות. איזה בושות. יהודה הרי לא התבייש במה שהיה. כשאדם מתבייש, יש כזה ביטוי, אומר, הייתי מעדיף שהאדמה תפתח את פיה ותבלע אותי. הייתי מעדיף למות, רק לא להתבייש. ביזיון זה יותר קשה מלמות. הוא מסר את הנפש, נפש, את הכבוד שלו הוא מסר. זה מעשה תמר. במעשה של בנימין, כשבנימין רוצים לקחת אותו לעבד, אז יהודה מוסר את גופו. הוא יותר לא יהיה בן חורין, הוא יהיה עבד. ישעבדו אותו, להיות במצרים אצל יוסף, להיות עבד. הוא מסר גם את כבודו וגם את גופו. פעמיים, שתי הזדמנויות. זו מעלה שנמצאת אצל יהודה, וזה קשור לשם שלו, יהודה. המעלה הזו גורמת שכל השבטים מתמסרים ליהודה. ויבואו כל שבטי ישראל אל דוד, חברונה, ויאמרו לאמור, הננו עצמך ובשרך אנחנו. ממליכים אותו למלך. אמרו, אנחנו עצמך ובשרך, אנחנו חלק ממך. הוא לא, זה אתם לא מהשבט שלו, יש בית שבטים, זה אתם לא מה... עצמך ובשרך אנחנו. אומר הרד"ק על המקום, רבי דוד קמחי, אף על פי שאתה ממשפחת יהודה, והננו קרובים לך, אנחנו גם כן עצמך ובשרך. אנחנו ממש חלק ממך. אומר המדרש, וזה מה שיעקב אבינו בירך אותו. אמר לו, יהודה, אתה יודוך אחיך. מה זה יהודה, אתה יודוך אחיך? ביהודה יש השם, יש את השורש הודיה והודאה. כן, הודאה זה להודות במה שעשיתי, להודות על האמת. ויש הודיה, זה להודות, לשבח, הודיה. רק למי שיש לו את היכולת לבוא להכיר בטובה שהוא קיבל, יש לו את היכולת לבוא להכיר תודה, להגיד תודה, להודות. קודם כל, יש להכיר בטובה.
בדרך כלל אנשים הם כופרים בטובה. מה, הוא עשה לי משהו? קודם כל, מי הוא בכלל? לא הייתי צריך אותו. בית הוא דאג לעצמו. אנחנו לא מכירים בטובה שעושים לנו, לכן קשה לנו להגיד תודה. התודה זה שלב שני. ההודעה, התודה תלויה בהודעה. קודם כל, תודה שקיבלת, קיבל, עשו לך טובה, תודה. יהודה, אתה יהודוך אחיך. אמר רבי שמעון בן יוחאי, יהיו כל אחיך נקראים על שמך. אין אדם אומר ראובני אני, שמעוני אני. אין ביטוי כזה, אחד משבט שמעון, שמעוני. לא, אין דבר כזה. אלא יהודי אני. כולם נקראים יהודים. זאת אומרת, עצמך ובשרך אנחנו, כולנו יהודים. עכשיו, אנחנו פה יושבים כאן בחדר, כן? יש סיכוי גדול שיש פה נציגים של כל י"ב שבטים מצד האבא, לא רק מצד האמא, מצד האמא בטוח, אבל גם מצד האבא. כי יש לנו כל י"ב שבטים בעם ישראל, אבל כולנו נקראים יהודים, נקראים על שמך. כולם תפלים למידה הזאת, להודעה של יהודה. יהודה מודה, מודה. אומר המדרש, יעקב אבינו כשהוא קורא לבנים שלו, אז הוא מתחיל, ראובן, בחורי אתה, כוחי וראשית אוני, יתר סט ויתר רוז, פחס כמיים על תותר, קהלית משכבי אביך, אז חיללת יצוי על ה... ראובן יצא. טוב, נקסט. שמעון ולוי אחים, כלי חמאס מחירות, בסודם אל תבוא נפשי, בקלם על אחד כבודי, כי באפם הרגו איש, ויקחו שור, באפם הרגו איש, כל אותה לשון. אז ראובן, שמעון, לוי... שראובן שמעון לוי זה שלושה, זה חזקה. האחים כולם, כל אחד חיפש פינה איפה רק שתבלע אותו האדמה, כי יעקב יורה. כועס. יהודה זה הרביעי, זה התור, הוא הבא בתור. היה מתיירא יהודה שלא יזכור לו מעשה תמר. הרי הוא היה שם. עכשיו הוא מגיע הפיצוץ. התחיל קורא לו, יהודה, אתה יודוך אחיך. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה הודית במעשה תמר, יודוך אחיך להיות מלך עליהם. הוא לא הסתכל על הנפילה שלו, הוא הסתכל על הגבורה שלו, איזה הוא גיבור הכובש את יצרו, שהוא עמד שם ואמר, צדקה ממני, אני לא הייתי בסדר. כי לא נתתי על השאלה בני. היא צודקת, אני לא הייתי בסדר. זה גבורה. יודוך, כל האחים עמדו שם. כולם אמרו, כזה כוח, כזו גבורה, אל האיש הזה אנחנו רוצים ללכת אחריו. זה האדם שאפשר ללכת אחריו. זו המידה. ומכאן, זה מה שהגמרא אומרת. מי נקרא יהודי? כל מי שכופר בעבודה זרה. הסיטואציה לא הייתה נוחה. המן שולט, החשברוש, לא גם כן באגודת הידידים של עם ישראל. נכון? המן בכלל לא, האגגי. הסיטואציה מלחיצה, הגרים, נסתדר, רק נזרום. עומד מרדכי, יש לו את המידה הזו של יהודי, לעמוד מול הזה, לא... אני מודה על האמת. מה האמת? יש בורא לעולם. לא אתה, אדוני. לא אתה ולא הצעצוע שיש לך פה הבובה הזו. לא, לא, ממש לא. הוא עומד בשער המלך, הוא לא מתחבא בבית כנסת. הוא יושב בשער המלך ואמר, הולך נכנס, הולך נכנס, בודק אותו. ומרדכי מסתכל לו ככה בעיניים ולא רוצה להשתחוות. זה מידה של יהודי. הכוח הזה, כמו של יהודה שאמר, צדקה ממני. זה היה מאוד מבייש. מאוד לא נעים, מאוד לא נוח, מאוד מלחיץ. ככה. שכל הכופר בעבודה הזרה נקרא יהודי. למידה הזאת, למידה הזאת של יהודי, כן, זה כוח אדיר. כן, היום אומרים שיש חוצפה ישראלית, קוראים לזה. אבל אין דבר כזה ישראלי, זה המצאה. יש יהודים. היהודים חוצפנים בכל מקום, לא רק בישראל. זה עזות, עזים שבאומות ישראל. זה כוח אדיר, כוח אדיר. יש לנו לעמוד ככה, כן. עשה לי משהו. מאיפה זה? כולנו יהודים. כולנו תפילים למידה הזו של יהודה. בלי המידה הזו לא היינו יכולים לשרוד את הגלות. כי בגלות תמיד אנחנו תחת למשהו שדורש מאיתנו מה שלא יהיה. ובגלות הכי קשות, יהודים, מה לא עשו להם? אבל הם שמרו בעקשנות. שרו יהודים. כל מי שיושב כאן בחדר זה צאצא של עקשנים. כי מי שלא היה עקשן כבר הצאצאים שלו לא יודעים שהם יהודים. אם אנחנו יודעים שאנחנו יהודים, כי אנחנו צאצאים של אנשים עקשנים. עשו אותם, לא חטו ולא פחדו בשום דבר. זה מידה של יהודים. אומר המדרש, המידה הזאת היא עד המשיח. איש יהודי, עליו נאמר מה שהיה הוא שיהיה. זה פסוק בקהלת. מה הגאולה נעשית על ידי איש יהודי? מי יכל להציל את עם ישראל? רק מי שהולך עם האמת עד הסוף. כל אלה שקרו והשתחוו, לא יגיעו רחוק.
צריך להיות איזה יהודי אחד קדוש, עליון, שאומר, כן, אני רק עם בורא עולם. כך עתיד לעשות שנאמר, כה אמר השם צבאות, בימים ההמה, אשר יחזיקו, זה פסוק מזכריה, בימים ההמה אשר יחזיקו 10 אנשים מכל לשונות הגויים, והחזיקו בכנף איש יהודי לאמור, נלכה עמכם, כי שמענו אלוקים עמכם. כל יהודי, 10 אנשים יחזיקו לו בכנף, בכנף שלו, מה זה הכנף? זה בציציות. כן? אז אשכנזים לא להם בעיה, הם לא צריכים תלית, יש להם ציציות בחוץ. ספרדים יכולים תלית. ואז יחזיקו אותם. 10 יהודים. 10 גויים. 10 גויים על יהודי אחד. אמר יש לקיש, כל הזעיר בציצית זוכה ומשמשים לו 2,800 אנשים. לא 10, 2,800. איך הגיעו ל-2,800? שנאמר, בימים ההם, מה שיחזיקו 10 אנשים מכל לשונות הגויים, והחזיקו בכנף איש יהודי. עכשיו תראו איך לומדים פסוק. זה ממש מפורש בפסוק שזה 2,800. כי כתוב, 10 אנשים מכל לשונות הגויים. כמה לשונות יש לגויים? 70 לשון. 10 מכל לשון זה 700. כמה כנפות יש לציצית? 4. 4 כפול 700 כמה זה? 2,800, פשוט. בפסוק כתוב הנוסחה, לא התוצאה. כן, 10 מכל לשונות הגויים, בכנף, בכנף אחת. אז 10 אנשים מכל לשון זה 700, 70 לשון כפול 10 זה 700, כפול 4 כנפות יש לציצית, 2,800 לאדם. ככה רש"י מסביר את הנוסחה, אבל זה אחרי שרש"י מסביר, זה נראה לנו ככה כבר פשוט. ילכו הגויים וידבקו למידה הזו, בכנף איש יהודי. מה, רק לשבט יהודה הם יבואו? לא, יבואו לכולנו. לכולנו הם יבואו. כולנו יהודים. והגויים, כן, הם יבואו, כי שמענו אלוקים עמכם. אלוקים איתכם. זה יהיה העתיד לבוא, ככה זה יהיה. אומר האור החיים הקדוש, כשמונים את כל השבטים למשפחות שלהם, כן, זה... אז כתוב, אצל משפחת יהודה, ליהודה יש 3 בנים, פרץ, זרח ושאלה. שאלה הוא היה הראשון. אצל שאלה כתוב, לשאלה משפחת השאלני. אומר האור החיים הקדוש, יש פה רמז. מה זה שאלני? אומר, האות נון לא אמורה להיות במקום. שאלה, איך נהיה פה שאלני? אין נון, מה הנון פה? לא שייך. ובכל המשפחות לא אומרים דבר כזה, לא מוסיפים נון, מוסיפים תמיד ה' וי', ה' וי'. דוגמאות, חנוך, משפחת החנוכי, ה' בהתחלה, י' בסוף. כן, בכל המשפחות זה ככה, תמיד. סרד, משפחת הסרדי, ה' וי'. לא מוסיפים נון, מה למה לשאלה הוסיפו נון, השאלני. אכן נרמוז למה שאמרו ז"ל, כי בשבט יהודה זה יהודי. בפסוק והחזיקו בכנף איש יהודי, והוא שרמז במאמר השאלני, פירוש האומות כולן יאמרו לכל אחד מישראל, שלא אני, שאלני, כן? אז תימנים ואשכנזים, זה יוצא ממש מצודה, איך אומרים שאלני בתימנים ואשכנזים? שלא אני, שלנו, שלא אני, שלא אני, שלוני, שלא אנחנו, אנחנו שלא. זה המידה הזאתי. זה המידה. עכשיו שימו לב, איש יהודי היה בשושן הבירה. היה איש יהודי. עומד, חזק, המידה של יהודה. צדקה ממני מול כל העולם, מול אבא, מול סבא, אומר את האמת, זו האמת. מבטל את עצמו בפני האמת. איש יהודי היה בשושן הבירה. איך קראו לו? זה מרדכי, בן יאיר, בן שימי, בן קיש. איש ימיני, הוא משבט בנימין. אבל ראשית כל, המידה, הבן אדם, מה המאפיין שלו? זה איש יהודי. השעה מאוחרת. אבל טוב, אנחנו באמצע איש יהודי נעצור, אבל יש פה עוד איש יהודי אחד, יש כאן עוד סיפור על איש יהודי, זה סיפור עם דוד, מה שסיפרתי לכם עם שמעי, שמעי בן גרה, מסתבר שגם אשתו של שמעי בסיפור הזה. זה לא כך ידוע, לא כך מדברים על זה, אבל זה מופיע גם כן. אבל זה בעזרת השם בלי נדר בשבוע הבא.